בהצלחה. תקווה ולתושיע. באתי לבקש את זה. בכל העניינים. גם האישיים, גם הלאומיים. מה שישראל לאחרונה ניתצו כמה עניינים. תפתחו כמה. מה שרואה עוד, וגם משהו שעדיין משאיר ליבו. אז הייתה משהו עם מה ידיעתו. ועושים. הכנראה שהיא מספיק, כאילו שהיום כבר כמה שעות בגיל עדיין ליבו, אבל יש עוד כמה שעות, אבל יש להשתדל גם היום, בבשורות טובות. זה שמחה וטוב לראות. כדי שחסידים מקפידים שכל עניינים יהיו כשמחה. בשורות טובות, הצלחה רבה.